אותו דבר, המיתר שיש לנו לגיטרה. כשהוא זז מהר, האוויר זז נורא מהר, ועובר, הרעידות עוברות לתוך הדלת, ובתוך הדלת הן רק מתגברות. הדלת נהיית כמו רמקול קטן. אני שם את זה מתחת למקל, כך שהחוט בולט מעל המקל, והחוט הברזל נמצא באמצע בין שתי החוטים. גם המקל נמצא באמצע בין שתי החוטים. איזה יופי, נסטסיה, איזה יופי. עכשיו בסדר, זה מצוין. יופי, נסטסיה, היא עזרה לך. עכשיו הכנסתי את זה, ואז שים לב. עכשיו תעזור לה, כמו שהיא עזרה לך. תודה רבה.